בוקר טוב. אני רוצה לשתף אתכם שאתמול הגיעו אליי שני לקוחות שהם במצב שהם רוצים לפרק את השותפות שלהם עם בן הזוג, והם בדילמה מאוד קשה מה לעשות עם הנכס הקיים, איך להסתדר איתו, האם אני יכול לקנות את החצי השני ואיך לעשות את זה. אז אני רוצה להסביר לכם טיפ אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, והטיפ הוא שאפשר לקנות את החצי השני של בן הזוג כאשר אנחנו משפים אותו, והחצי הקיים המהווה לנו כהון עצמי, ואז זה פותר לנו הרבה מאוד בעיות. אז אם יש לכם באמת שאלות על איך עושים את הדברים האלה נכון, גם מבחינה כלכלית, ולאפשר לכם להתקדם הלאה, אז תיצרו איתי קשר, ואני פה לכל שאלה.